תגיד כמה דברי תורה ככה לכבוד שבת, איזה סיפור קצר ככה ויפה ומרגש לכבוד שבת. תקשיבו טוב לסיפור הזה, יש בו הרבה מסר. זה מועבר לכל האנשים שבאמת רוצים להקשיב לסיפור ממש מרגש, זה הזמן שלכם. אז הסיפור הולך ככה. יום אחד היה איזה בחור אחד צדיק, שהוא היה כל כך עייף מהדרך שלו, שהוא נכנס בטעות לתוך חצר של בית, והוא ראה ששם עץ תפוחים גדול. הוא היה עייף ורעב בו זמנית, ואז הוא החליט שהוא מתחיל לאכול את התפוחים. הוא התחיל לאכול את התפוח ועוד תפוח ועוד תפוח ועוד תפוח עד שהוא נרדם. כשהוא התעורר, הוא הסתכל מסביבו והוא הבין שהוא נמצא בתוך בעצם בית של בן אדם, בעצם בתוך חצר. ואנחנו יודעים שההלכה כותבת שאסור לאכול מחצר שהיא לא שלך, כי זה נקרא גזל גמור. אותו היהודי הצדיק הזה נכנס בו כיסופים כל כך לקדוש ברוך הוא על מה שהוא עשה, הוא רצה להתפלל לשם יתברך ולבקש סליחה כל כך, ואז הוא החליט לתקתק בדלת ולבקש מחילה ממי שנמצא בבית ולספר לו שהוא אכל מהעץ שלו, והוא מבקש סליחה. הוא מתקתק בדלת הראשונה ופותח לו בחור ואומר לו, כן, מה אתה צריך? הוא אומר לו, תקשיב, אני הייתי עייף מהדרך, ומרוב שהייתי עייף לא שמתי לב, נכנסתי אליך לתוך החצר שלך כי ראיתי עץ תפוחים, הייתי רעב, אז אכלתי ואכלתי ואכלתי, ואז שקמתי הבנתי שאני בעצם בתוך החצר, אז באתי רק לבקש ממך מחילה שזה לא יהיה לי גזל. אומר לו הבחור, תקשיב, אני מוכן למחול לך אבל יש לי תנאי אחד. אומר לו, מה התנאי? כל מה שתגיד לי אני מוכן לקבל. אומר לו, אז תקשיב, יש לי אחות שעדיין לא התחתנה, אני רוצה שאתה תתחתן איתה. אמר, מה? השתבח שמו, אני רוצה להתחתן, אני מחכה להתחתן. אמר לו, כן, אבל יש בעיה אחת. אמר לו, מה הבעיה? אמר לו, הבעיה היא שהיא לא רואה. אמר לו, לא רואה? אמר לו, כן, היא לא רואה. אמר לו, יאללה, בסדר, יאללה, אני מתחתן איתה, נקבל את זה, לא רואה, עיקר תמחה לי. אמר לו, אני מוכל לך, אבל תקשיב, יש פה עוד אח שגר פה, אתה צריך גם לדבר איתו. אז כנס לחדר ממול, הוא נמצא בדלת בתוך הבית. הוא נכנס, מתקתק בדלת לאח בחדר, הוא פותח לו את הדלת, אומר לו, כן, מה אתה צריך? הוא מספר לו את הסיפור, שהוא היה עייף בדרך, ואז הוא נכנס, ראה את התפוחים, התחיל לאכול, ושהוא קם, הוא הביא שהוא עשה גזל. ואז הוא אומר לו, שמע, אבל יש לי תנאי. הוא אומר לו, מה התנאי שלך? כל תנאי שתבקש. הוא אומר לו, שמע, יש לי אחות שלא התחתנה. הוא אומר לו, כן, שמעתי. אח שלך דיבר איתי מקודם, אמרתי לו שאני מסכים. הוא אומר לו, כן, אבל יש בעיה. הוא אומר לו, כן, אני יודע, היא לא רואה. הוא אומר לו, לא, היא גם לא הולכת. אמר לו, מה? גם לא רואה וגם לא הולכת? אתה יודע מה, קיבלתי אותה לא רואה, יאללה, נקבל אותה לא הולכת. אני הולך על זה, העיקר שתמחלו לי. אמר לו, כן, אבל יש לי פה עוד אח, לך לדבר איתו. תשאל אותו, כי גם הוא צריך לבקש, אתה צריך לבקש גם ממנו מחילה, בוא נראה מה הוא יבקש. הלך לאח השלישי והוא מתקתק לו בדלת, אומר לו, כן, ואז אותו פרוצדורה, הוא מספר לו את הסיפור, ואז אח אומר לו, תשמע, אבל יש לי תנאי, הוא אומר לו, שמע, תנאי, הוא אומר לו, שתחתן עם אחותי, עדיין לא התחתנה, הוא אומר לו, בסדר, הבנתי, הוא אומר לו, כן, אבל יש בעיה, הוא אומר לו, כן, הבנתי שיש בעיה, היא לא רואה ולא הולכת, אומר לו, לא, לא, היא גם לא שומעת. אמר לו, מה? גם לא רואה, גם לא הולכת וגם לא שומעת, ואתה רוצה שאני אתחתן איתה בגלל שאכלתי תפוחים, אני עוד בא לבקש סליחה? אומר לו, כן. אומר לו, זה התנאי, אין מה לעשות. אומר לו, אתה יודע מה? אני מוכן. יאללה, העיקר שתמחלו לי. אומר לו, כן, אבל יש לי פה עוד אח. לך אליו, תדבר איתו. אומר לו, בסדר. נכנס לאח הרביעי וכולו רעידות כבר בכל הגוף, הוא אומר, כבר מה יכול ליפול עליו? והוא מספר לו עוד פעם את כל הסיפור, שהוא היה עייף בדרך, והוא נכנס, ראה עץ תפוחים, ישב בחצר, התחיל לאכול עד שנרדם, ושהוא קם, הוא הבין שהוא בתוך בית של בן אדם, והוא הבין שהוא עשה גזל, וככה הוא מספר לו, ואז הוא אומר לו, תשמע, יש לי תנאי, תתחתן עם אחותי. הוא אומר לו, כן, אני יודע, יש בעיה. הוא אומר לו, כן, אבל אתה יודע מה הבעיה? הוא אומר לו, כן, אני יודע מה הבעיה. היא לא רואה, לא הולכת, ולא שומעת. אמר לו, זה מה שסיפרו לך? שהיא לא רואה, לא שומעת ולא הולכת? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, טוב, היא גם לא מדברת. הוא אומר לו, מה? גם לא רואה, גם לא שומעת, גם לא הולכת וגם לא מדברת? אמר לו, כן, אתה יודע, אמר, אני מוכן להתחתן איתה, אבל עכשיו גם לי יש תנאי. אמר לו, מה התנאי? כשאתה מחתן אותנו, תשימו לי פרקות שאני לא אראה אותה, למה נראה לי, אני לא רוצה להתחתן איתה לעולם. אז לפחות שאני לא אראה אותה, אחר כך שאני יודע שהתחתנתי איתה. ואותו יהודי היה בצער, ובאותו הם הרימו להם את החופה ואת הקידושים, וחיתנו אותם, ועשו להם חתונה מפוארת וזה, והוא לא רואה אותה כל הזמן של החתונה. ואז שאותו בחור צדיק שביקש את המחילה, נכנס לתוך הבית שלו, הוא יושב על הספה ובוכה לאלוהים, כולה רציתי לבקש ממך סליחה ומחילה, רציתי רק על הגזל, זה העונש קיבלתי, אישה שלא רואה, לא שומעת, לא הולכת, ולא מדברת, מה יהיה איתי? מה רציתי לעשות בסך הכל? ואז הוא שומע קול של אישה אומרת לו, אתה רוצה לשתות משהו? הוא מסתכל, הוא רואה בחורה יפיפיה. הוא אומר לה, מה? מי את? אומרת לו, אני אשתך, מה זאת אומרת? אומר לה, מה, את שומעת? אומרת לו, כן. מה, את גם מדברת? כן. רגע, את גם הולכת? אומרת לו, כן.
הוא קיבל עצבים שהאחים שלה שיקרו אותו, והוא ניגש לאחים שלה ומתקתק להם בדלת. והם אומרים לו, הוא אומר להם, אתם שיקרתם אותי, אמרתם לי שהיא לא רואה, לא שומעת, לא הולכת ולא מדברת, והיא יפת מראה ויפת תואר, והיא גם רואה, גם מדברת, גם שומעת, הכל ביחד, למה שיקרתם אותי? אמרו לו, אנחנו לא שיקרנו אותך, בגלל שאתה היית צדיק וכל כך רצית למחול לעצמך על הגזל שעשית, הבאנו לך את אחותנו הצדיקה. היא לא רואה דברים שלא צריך לראות, היא לא שומעת דברים שלא צריך לשמוע, היא לא מדברת מה שלא צריך לדבר, והיא לא הולכת למקומות שלא צריך ללכת. ואתה זכית בה. שיהיה לנו שבת קודש שלום, בשרת השם, בזכות הסיפור תורה היפה הזה, החיילים שלנו יחזרו בשלום לביתיהם בריאים, שלמים בגופם ובנפשם. אמן, כן יהי רצון.